אחת, שתיים, שלוש, ניסיון, שומעים? טוב, נראה אם נצליח להגיע למקום הראשון. ונרד למטה. מה המצב? אבל בסדר. אתה רואה אותי משחק? שרון! מה? איי, שרון. מה, שינית לך את השם? אתה משחק דרך הסוני. אני משחק נגד הסוני, ואני בדיוק עושה עכשיו ברודקאסט ליוטיוב. מה זה? אז אחרי המשחק זה עולה אוטומטית ליוטיוב, ובערב נראה את זה ביחד. אתם רואים אותי במשחק או שאתם רואים אותי בלובי? אנחנו רואים אותך כאילו אתה
אתה. אני אצפה, אני אצפה בך. אני צריך ללכת. יש לי זום. יא. אין זום. אין לי בכלל. איי איי איי. מעניין אם זה גם יקליט את ה... את ה... וויס. הפסד? מה? אני שומע אותך, פתח את המ... למה אתה שמת עליי מיוט? שרון, תן לי ליד גיגו, אתה מהמחה. מה לעשות? לא, לא משנה. רגע, אתם רואים אותי במשחק? לא סיימת כבר? מה זה סיימתי? מה נראה לך? אני נוב? אני רק מגיע למקום ראשון. ממש ארוך. בוא נראה. נשאר עוד 48. נשאר עוד 48. ואחרי זה זה עולה ליוטיוב. זה עולה ליוטיוב. אל תעשה פדיחות, תשמעו אותך. מה? למה? באמת? מה באמת? באמת תשמעו אותי? נראה לי שכן, נראה לי שזה מקליט גם את הקול. אוי וואי. נראה לי, לא יודע. זה פעם ראשונה שאני עושה את זה. בינתיים זה כבר... מקליט כבר 7 דקות. שיט, חפתי את הנשק. הופה. נפסלת? נפסלתי. טוב, קודם כל נפסק את ההקלטה.